בחדרון בארון. בלילה, לפני שהייתי הולך לישון, הייתי סוגר תמיד את דלת הארון. אפילו פחדתי להסתובב ולהביט. אבל כששכבתי במיטה, הייתי מציץ לפעמים. להיפטר מהפחדרון הזה. רק נעשה חושך, שמעתי אותו מתקרב אליי. אז הדלקתי את האור ותפסתי אותו יושב על המיטה שלי. תלך מפה פחדרון או שאני יורה בך. יריתי בו. תשתוק, פחדרון, אתה תעיר את אבא ואמא שלי. הוא לא הפסיק לבכות. אז תפסתי אותו ביד, הכנסתי אותו למיטה שלי וסגרתי את דלת הארון. אולי יש עוד פחדרון בארון, אבל במיטה שלי אין מקום לשלושה.